עכשיו תבינו מה זה ארגון ידידים. אני חרדי מבני ברק, נתקע באמצע כביש החוף. מגיע אל היובל, יהודי, קיבוצניק, מפרדס חנה לעזור לי. לוקח אותי לזייד, זיאד, מבקה אל גרבייה. וכל זה בשביל לתקן לי את הגלגל. יוצא מהבית שלו. זיאד יוצא מהבית לפנצ'ריה בשעה 22:00. מגיע לפנצ'ריה, יובל לוקח אותי הלוך חזור. עכשיו תבינו מה זה ארגון ידידים, ורק אחדות ושלום זה הדבר היחיד שיעזור לנו פה בארץ שלנו. אמן. אמן.